קיה פיקנטו הפכה במהלך השנים האחרונות למכונית הקטנה הנמכרת ביותר בישראל. למעשה, בשנים מסוימות כגון 2015, היא גם הייתה המכונית הנמכרת ביותר בישראל באופן כללי. ישראלים מאוד אוהבים פיקנטו, היא מתאימה לכולם. כעת מגיע הדור החדש של קיה פיקנטו, שמבוסס על פלטפורמה חדשה. הפיקנטו החדשה מבטיחה בין היתר תא נוסעים משודרג ועיצוב בוגר יותר. הצטרפו לכלכליסט כדי לגלות האם פיקנטו החדשה באמת מצוינת במה שנדרש כדי לשמר את הכתר בשוק התחרותי שלנו. ישראל אוהבת פיקנטו, את זה כבר אמרנו, אבל למה בעצם? לא מדובר כאן במכונית שמתבלטת מאוד או במכונית ביצועיסטית, אבל זה בדיוק הקטע. בישראל לא אוהבים ביצועיסטית כי זה רק למשוגעים. כאן אוהבים קונצנזוס. אולי לכן הפיקנטו מסובבת ראשים ברמזור יותר מבנטלי או פרארי, וזה מוזר, כי בתכלס היא לא ממש נראית שונה מאוד מהפיקנטו הקודמת, אך אם סוס מנצח, לא מתעסקים. עם זאת, הפיקנטו החדשה דווקא כן מאוד שונה מהקודמת. נכון, הדלתות דומות, ואפילו ממשיכות מהדגם הקודם, אך הפלטפורמה חדשה. בסיס הגלגלים טיפונת ארוך יותר. המנועים נותרו דומים מאוד לאלה של הדגם היוצא. גם תיבת ההילוכים האוטומטית בעלת 4 מהירויות בלבד, בדומה לדגם הקודם. כנראה שבעיר לא צריך יותר מזה. בקיה מדגישים שפיקנטו החדשה יותר מרווחת בפנים, והיא באמת מרגישה יותר מרווחת. לוח המכוונים שלה נדחף קדימה כדי שלנהג ולנוסע יהיה יותר מקום לרגליים. יש מעט יותר מקום לכתפיים, ובסך הכל אפשר בהחלט לחיות עם הפיקנטו, אבל תא מטען נותר קטן. עגלת תינוק לדוגמה לא תיכנס בו ללא מאבק. איך פיקנטו נוסעת? תשובה מעט מוזרה, כמו פיקנטו הקודמת. אחרי הכל, המנועים לא ממש השתנו, וזה אומר שבנסיעה בין עירונית היא רועשת. בעיר היא דווקא עושה עבודה טובה. אך לא רק על מנוע נשענת לה פיקנטו, גם על שלדה. וכאן יש שיפור רציני. פיקנטו גם מרגישה גדולה יותר בנהיגה ובוגרת יותר בהתנהגותה ביחס לדור היוצא. לסיכום, פיקנטו החדשה בוגרת יותר, ועבור עשרות אלפי ישראלים מדובר רק בהמשך טבעי של מה שמוכר ואהוב. היכן כן חל שינוי ולטובה? בתא הנוסעים, ברמת האבזור וגם בהתנהגות הכביש. וכעת הנקודה הקריטית, הכסף. ובכן, כי הפיקנטו החדשה עולה בדיוק כמו קודמתה, אין הבדל של שקל. נתונים אלה בעצם מבטיחים שהפיקנטו החדשה תהיה להיט מחירות, ולמען האמת היא בהחלט הרוויחה ביושר את ההישג הזה. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.